ביטחון בהשם זה אני בוטח בקדוש ברוך הוא שהכל יהיה בסדר. תגיד את זה, תגיד. אני בוטח בבורא עולם שייתן לי אישה טובה. למה? לא בגלל שמגיע לי, בגלל שהוא אוהב אותי. ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך. כל דבר שתרצו להשיג בחיים שלכם, בריאות, פרנסה, חוכמה, תורה, זיכוי הרבים, מעשי אישה טובה, ילדים טובים, מי שיבטח בקדוש ברוך הוא, מי שיקח את האמונה שדיברנו עליה היום, שהכל בידיים שלו, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה מאמין בי בן אהוב שלי? עצם זה שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, זה לבד יגרום לקדוש ברוך הוא לתת לך את מה שאתה רוצה. רק תפתח עליו, תישען עליו, תגיד לו ריבונו של עולם אני סומך עליך, קח ממני את הצרה הזאת. ריבונו של עולם, חסר לי אישה, אני רוצה אישה, אני רוצה בעל. אני סומכת עליך שתיתן לי את הבעל שלי, כי רק אתה יכול לתת לי את הבעל שלי. אחרי אמונה אמיתית בא ביטחון אמיתי. מה זה אמונה? אמונה זה אני יודע שבורא עולם הוא זה שנותן ביטחון, אני סומך עליו שהוא ייתן. תדעו לכם אחים יקרים, תפילה יש לה כוח גדול, אבל תפילה זה עולם תחתון. המחשבה היא הרבה יותר גבוהה מתפילה. מחשבה, כשאתה זורק על השם יאבך, גול על אדוני דרכך בטח עליו והוא יעשה. זה הפסוק שבחרתי לכתוב פה בבית הכנסת. הפסוק הזה אומר, גלגל על השם כל צרכיך. גברת יקרה שרוצה בחור טוב להתחתן איתו, גלגלי את זה על השם יתברך ותחשבי בלב שלך, אין עוד מלבדו של השם יתברך, והוא אחד יחיד ומיוחד שיכול להביא לי את השידוך שלי. רק הוא יכול להביא לי את השידוך שלי. אתה רוצה פרנסה? ריבונו של עולם, רק אתה יכול להביא לי פרנסה. ואני יש לי שתי ידיות שאני מושך אותם כל יום ובוא שופך עליהם בורא עולם, שפוך עליי את השפע שלך. יש לי רק נשק אחד. והנשק הזה זה גם שלכם. אמונה. תמימה. פשוטה. על בורא עולם. שהוא ייתן. הוא חייב לתת. בטח עליו והוא יעשה. הוא חייב לתת במי שבטח בו. ועל זה אומרת התורה הקדושה. והאמין בהשם ויחשביה לו לצדקה. אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב אחים יקרים שלי. פותח ספרים. יוסי, דוד, שמעון, שמואל, יונתן. פותח את הספרים של כל אחד ואחד. בודק. מגיע לו, לא מגיע לו. מגיע לו שלום בית. מגיע לו בריאות. מגיע לו אישה. מגיע לו ילדים. מגיע לו פרנסה. מגיע לו זיווג הגון. לפעמים לא. אבל אם הוא מאמין בהשם, ועולה למעלה האמונה שלך, ריבונו של עולם, ואני בחסדך בטחתי, אוי איזה פסוק זה, ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי, זה אומר, בוטח בחסדך מרובים, ריבונו של עולם, לא מגיע לי, אבל אני בוטח בחסדך מרובים, ואני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי, אומר הקדוש ברוך הוא, שמעון החמוד שלי, סומך עליי. יוסי סומך עליי. דוד סומך עליי. יונתן סומך עליי. תנו לו. אתם יודעים למה תתנו לו? רק בגלל דבר אחד. בגלל שהוא מאמין בי. ויאמין בהשם, ויחשביה לו לצדקה. עצם זה שיהודי מאמין בקדוש ברוך הוא, ישתבח ויתעלה שמו לעד. כל אחד ואחד. מי שנמצא במשבר. אומר רבי נחמן, אין יאוש בעולם כלל. השם רואי לא אחסר, השם רואי לא אחסר, השם רואי לא אחסר. צריך להיות עקשן. עקשן בדבר הזה. אני מאמין באמונה שלמה שיש בורא לעולם. אני מאמין באמונה שלמה שבורא עולם לא יעזוב אותי. אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לי, והוא ייתן לי. למה הוא ייתן לי? כי הוא אבא שלי. אבא נותן לילדים. אבא כי אבא אוהב אותם, כי אבא רוצה בטובתם. והקדוש ברוך הוא לא יכול לסרב לכם, כי אתם הילדים שלו. אבל לפעמים הוא רוצה שתסתכלו עליו, שתשענו עליו, שתבטחו בו, שתדעו שיש לכם אבא גדול. יש לך אבא גדול? יש לך אבא ענק, שהוא לא יעזוב אותך והוא ייתן לך את כל מה שאתה צריך, אח יקר שלי.
וזה דבר שצריך להחדיר טוב טוב לנשמה. וזה ממלא אותנו בשמחה.